דיון אי אמון בראשת הממשלה, היא עצמה כבר הודיעה שלפי שעה אין בכוונתה להתפטר. האם יגיע יום של אקזיט של חברת הייטק באחד מכפרי המגזר הערבי בגליל למשל? משקיעים, קרנות הון סיכון, יזמים ואנשי חינוך מנסים בעת האחרונה לשנות את הקיבעון ולעורר לגלות את הפוטנציאל של המגזר, כפי שמספר כתבנו ריאד דלי. נצרת, הגדולה והחשובה בערים הערביות בישראל, התפרנסה עד היום מההיסטוריה שלה. בשנים האחרונות מורגש בעיר רצון לשנות כיוון. נצרת זה אנשים מאוד טובים. היא צריכה להוסיף לעצמה את המילה תעשייה כדי שהאנשים הצעירים יישארו בנצרת. באפריל השנה נחנך בעיר גן תעשייה חדש, שישי במספר בישראל, הראשון בעיר ערבית של איש העסקים סטף ורטהיימר. 24,000 מטרים רבועים בפוטנציאל לאכלס 25 חברות ו1,000 עובדים. הכוונה הייתה ליצור שוויון הזדמנויות לכל האוכלוסיות ולאפשר מקומות עבודה למגזר. פחות משנה, ובמקום כבר נמצאות 3 חברות ויותר מ200 מועסקים, רובם ככולם בוגרי מדעים, כ2/3 מהם מהאוכלוסייה הערבית. זה הזדמנות, זה לבוא לעבוד בלב הישראליות, בהייטק, שזה הטופ של מה שאנשים עובדים פה. זה הייטק בנצרת, זה ממש שיפור. בדרך כלל בן אדם שמסיים לימודים בהייטק, אין לו ברירה חוץ מהמרכז. חברת אמדוקס הייתה הראשונה להרים את הדגל. בעולם ההולך לכיוון של רב תרבותיות, נצרת, עיר הבשורה של ישו, היא בהחלט מקום אידיאלי מבחינתם. בתל אביב יש תחרות קשה על אנשים. אנחנו בעצם מנצלים איזשהו נישה פה, שיש פה הרבה אנשים כישרונים באזור נצרת והצפון. גם חברת אלפא אומגה המתמחה בייצור מכשור רפואי בחרה בפארק התעשייה של סטף ורטהיימר למקום מושבה. אנחנו מייצרים ציוד כמו זה שמשתמשים בו בחדרי ניתוח בכדי לעשות השתלה לאלקטרודה במקום מאוד מסוים במוח בכדי לרפות אנשים שיש להם מחלות נוירולוגיות כמו פרקינסון. עימאד הוא מראשוני היזמים הערבים בתחום הטכנולוגיה המתקדמת, והחברה שייסד בשנת 1993 נחשבת לסיפור הצלחה. אנחנו כ-50 אנשים בכל העולם, כ-40 נמצאים פה בנצרת, ויש לנו עוד 2 משרדים, אחד נמצא בגרמניה, ואחד נמצא באטלנטה בארצות הברית. הרבה גורמים נמצאים ברקע השינוי הזה, החל ממשרד ראש הממשלה, דרך אנשי עסקים ועד עקרונות רבות, כמו קרן ברד, המנסה לנצל את הכסף גם כדי לקדם שינויים חברתיים בחברות מוחלשות. קרן ברד היא קרן שהיא גם כן תומכת בחברות, גם כן בשיתוף פעולה בינינו לבין חברות אמריקאיות, שנעשה משהו ביחד. וזה גם כן מנגנון שיכול להכפיל ולשלש את היכולות שלנו. חאן אל-באשה במרכז נצרת שימש בעברו כבורסת העסקים בעיר. היום הוא מאכלס את משרדי מתי, מרכז טיפוח יזמות הממומן מכספי משרד ראש הממשלה, ונותן סיוע לוגיסטי ליזמים מהאוכלוסייה הערבית עד 100,000 שקלים ליזם. פיתוח היזמות פירושו יצירת מקומות עבודה, העלאת רמת החיים, וככל שיש יותר יזמים ויש יותר יזמות, כך אתה משלב את המיעוט שנמצא במדינה בכלכלת המדינה. השינוי, כולם מסכימים, צריך להגיע מלמטה דרך החינוך. ואכן, לפני כחודש נחתם הסכם בין מדינת ישראל ואוניברסיטת טקסס להקמת שלוחה בנצרת, בתקווה שתהפוך למכרה שיצמיח דור של צעירים שיובילו את השינוי החברתי-כלכלי-תעסוקתי המיוחל במגזר הערבי.